בשבת האחרונה קראנו בפרשת השבוע על עניין של קריעת ים סוף. הנס אדיר שהקדוש ברוך הוא עשה, לא רק איזה מכה קטנה לפרעה, לא צפרדעים או קינים, אלא מכה אדירה מאוד לפרעה, לכל חילו, כל הגיבורים, כולם. כולם מתו, מידה כנגד מידה. נס שהתפרסם בכל העולם כולו. כולם ראו את יד השם, שהוא מולך, מושל, בכל העולם, בטבע. שמעו עמים רגזון. בכל העולם, התפרסם הנס הזה, הממות שבכל העולם כולם נקראו, כולם ראו את הדבר הזה. לעם ישראל זה לא רק הייתה קריאת ים סוף, גם השמיים נקראו. נפתחו השמיים וראו מראות אלוקים. זה ליוון והוא. נבואה אדירה, גדולה, יותר מחזקאל בן בוזי. זה ליוון והוא מרים באצבע, כביכול הקדוש מרים באצבע, הקדוש ברוך הוא לא גוף, ולא דמות הגוף, מרים באצבע הכוונה, כמשל, דברים ברורים, ראו נבואה ברורה, גדולה, אדירה, לא דבר מטושטש של הדבר ברור, ראו ששם אחד. אמרו שירה ברוח הקודש, שירת שכינה, שכינה שירה שנוגעת גם במלכות השם לעתיד לבוא, השם ימלוך לעולם ועד. דרגה גדולה מאוד. אבל מה קרה אחרי זה? אחרי קריאת ים סוף, אחרי השירה. הקדוש ברוך הוא מנסה את עם ישראל. מנסה את עם ישראל, הולכים במדבר בלי מים. ואילונו כל העם. תלוננים, בחיינים, אין מים. רגע, לפני שנייה אמרתם שירה, רוח קודש, נבואה, אשר ימלוך לעולם ועד. אפשר לדבר בנימוס, אפשר לבקש, יפה. הקדוש ברוך הוא ישמח לתת לכם את מה שאתם צריכים. אבל מה זה ההתנהגות הזאת, הילדותית, משהו כזה, מתלוננים, אין מים, מה קורה? מדברים בצורה לא ראויה לפני הקדוש ברוך הוא. איפה כל הגדולה שלהם? מה קרה לכל העוצמה הרוחנית שהייתה להם בהתחלה? איפה זה נעלם? אולי את השאלה הזו נענה, על השאלה הזו נעלה בשאלה אחרת, שגם יש לשאול על פרשה שלנו, פרשה שקראנו, קריאת ים סוף, וזה סוף תהליך של נבואת ברית בין הפטרים. ועבדו מבינו אותם 400 שנה, וגם תגוי אשר יעבוד דן אנוכי, ואחרי כן יצאו ברכוש גדול. רכוש גדול, ביזת הים. העיקר היה ביזת הים. ביזת מצרים, זה משהו קטן, זה שלא אמר אותו צדיק, ועבדו מבינו אותם כי הם, רכוש גדול לא כי הם. זה משהו קטן, בינתיים, העיקר זה יחכה לכם על הים. בים, ביזת הים, גדולה ועצומה, תורי זהב נעשה לך עם נקודות הכסף. אבל הפה, זה פלא, כי התורה לא כותבת את זה. לא כתוב בתורה, איפה כתוב ביזת הים בתורה? רמוז במשהו קטן. ולא כתוב פרש. ביזת מצרים כתובה 3 פעמים. כבר בפרשת שמות, הקדוש ברוך הוא אומר למשה רבנו, תדע, עוד בסוף תצאו ברכוש גדול למצרים, ושאלה אישה משכנתה וגרת ביתה, כלי כסף וזהב. עוד פעמיים בפרשת בו, פעם לפני הזמן, הקדוש ברוך הוא אומר למשה רבנו שיכין אותם והוא ייתן את חינם, ואחר כך פעם שלישית בשעת מעשה ממש
כל זה כתוב תורה, תורה מפורשת, וזה הדבר המשני, לא הדבר העיקרי. מילות הדבר העיקרי של התורה, של, של ביצוע ברוש גדול, לא כתוב בתורה בצורה מפורשת. כתוב, וישא משה. למה צריך לשיא אותם? היה להם משהו שהעסיק אותם שם על הים. היה להם ביזת הים. אז למה כתוב בצורה כזאת? אז אולי התשובה כתובה בנקודה הזאת בדיוק, ברמז. וישא משה. משה רבנו היה צריך להוציא את עם ישראל מהים. כולם עסקו שם בכסף וזהב. במצרים זה לא היה ככה. הוא לא היה צריך להוציא אותם. היי, כסף וזהב, ללכת עוד מצרי ועוד, לקחת עוד כסף וזהב. לא כתוב שם שמשה רבנו היה צריך להוציא אותם מהבתים של המצרים. לא. אבל על הים זה היה, על הים זה היה שם. עם ישראל, פתאום רואים את כל הסוסים והרכב, מה? את הבגרים. סוסים מתים, צפים על שפת ים סוף. והם עוברים מסוס לסוס, מפרקים את הכסף וזהב. ודאי, הקדוש ברוך הוא נתן להם שלל, את שלל אויביהם. אבל השאלה, איפה הראש היה? זו הייתה השאלה. והראש של עם ישראל היה בכסף וזהב. ולכן היה קשה מאוד לנתק אותם. זו הייתה הבעיה אולי. זה אולי עונה לנו השאלה הראשונה גם כן. מה קרה? מה קרה עם כל הגדולה, שירת הים, זה אלי וענווהו, גאולה עתידה, נבואה, מה קרה לכל זה? כל זה התמוגג, נכורה. פתאום שרגע שעם ישראל עזבו את הקודש וצנחו לענייני חומר, לכסף וזהב, הקדוש ברוך הוא ידע את זה, ראה את זה בתוך הלב של עם ישראל, ועשה להם ניסיון. הקדוש ברוך הוא לא צריך ניסיונות. הניסיונות שנותן לנו, הם לא בשבילו, הם בשבילנו. והקדוש ברוך הוא הציף להם את הבעיה. אולי לא הרגשתם מה קרה לכם, על שפת הים, עם הכסף וזהב, הסוסים של המצרים, אז בואו תראו בעצמכם, איך אתם מתנהגים. כדי להראות לעם ישראל, תראו משהו פה קרה לכם לא תקין. תראו את זה כדי שתתקנו את הדבר. עזבתם את העוצמה הרוחנית הגדולה בשביל כסף וזהב. לכן אולי התיקון שאומר, הקדוש ברוך הוא לעם ישראל, הקדוש ברוך הוא רוצה לתקן את עם ישראל, לא רק להוכיח אותם. כל בשביל מגמל, כן, שם שם לו חוק ומשפט, ושם ציווה, הוא נתן להם בינתיים עוד מצוות, תורה להתעסק בהם, כן, שלא תהיה עוד נפילה, עוד פעם, אלא להיות מחוברים כל הזמן אל התורה, עד שתגיעו למתן תורה, שלא יהיה באמצע עוד נפילות. ויש כאן רמז בעצם להנחיה, להנהגה שלנו, גם פה בישיבה. פעמים רבות שמעתם ממני, ודאי גם משאר הרמים. בישיבה, נמצאים בישיבה, זה דבר אדיר. זה לא חוזר. איפה יש זמן כל כך ללמוד תורה במסגרת כזו? רק בישיבה. וזה עובר. זה לא נצח. צריך לזכור את זה. החיים זורמים ועוברים. יש עכשיו הזדמנות אדירה, עצומה, לכל אחד, לנצל את הזמן שלו בתורה. אבל עכשיו אני רוצה לדבר על הנקודה הזאת. למה אומרת, תשמע, בסדר, אז אני בישיבה לומד, יש לה הרבה, הרבה שעות ללמוד, בעזרת השם, בחיים, שנצא מהישיבה, אז גם עם התורה. וודאי תלמד תורה. אבל יש דבר שבכלל לא תראה אותו בחוץ. וזה הדבקות בתורה. הדבקות בתורה בלי הפסקה, בלי נפילות, בחוץ, אדם עושה כל הזמן עם חומר ולבנים, ועל כוחו, כסף וזהב, לא, אולי, לא כמו ישראל על ים סוף אמנם, אבל צריך להביא, צריך לעבוד, צריך לטפל פה, דברים מסוימים, אז הוא לומד פה, פה שעה, פה הוא לומד שעה, אבל להיות שקוע בתורה, כולו בתורה, כל הזמן,
אין את זה בחוץ, רק פה. וזה דבר אדיר, גדול מאוד. צריך לדעת לנצל אותו. אם אדם עוזב את הרצף של הלימוד שלו, יש לו כל מיני סידורים, ויש לו מדעת כסף, אולי לא זהב, אולי כסף, יש פה עבודות פה בשעה, אולי טיולים, אולי מבחנים שצריך לעשות, או כל מיני דברים מזדמנים. כן? חבל, זה לא עניין של זמן, עוד שעה, נטו, מסך כל עוד שעה, מה קרה? לא, אתה הפסקת את הלימוד שלך, והלכת לעשות כסף, אתה איבדת המון, המון. מי שלחוץ יש לו בעיות, אפשר לדבר, לתאם דברים, מה שאפשר לעשות, אבל בכל מקרה לא בתוך זמן הלימוד, בזמנים מיוחדים. זה שההכרח לא יגונה, אם יש לאדם דברים שהוא מוכרח לעשות אותם. אבל הרבה פעמים זה לא הכרח. זה רק כמו כסף על הסוסים של המצרים, שבעצם הפיל את עם ישראל מהדרגה הגבוהה שלהם. אנחנו רוצים, אדרבה, רוצים להיות את הדבקות, והדבקות היא דבר מאוד מיוחד. אדם שחווה את הדבקות בלי הפסקה, כן, זה מעלה אותו כל הזמן, הוא עולה ועולה, בלי לצנוח באמצע בכל מיני דברים קטנים, חומרים, אז הוא יכול להרגיש את את הדרגה הרוחנית שלו בישיבה. רצון שנזכה לנו, גם להיות מחוברים, דבוקים, מתעלים, בלי הפסקה, זאת השם נעלה מעלה מעלה.